הציבור הקדוש, איזו זכות, הדורש את השם, והיה מדי חודש בחודשו, ראש חודש אייר, זוכים לעלות לדרוש את פני השם. אנחנו היום ביום מיוחד, יום שהוא בעצם בין חודש ניסן לבין חודש אייר. עכשיו, חודש ניסן וחודש אייר הם שני מהויות הפוכות. חודש ניסן זה חודש של ניסים, של התערותא דלעילא. הקדוש ברוך הוא מגיע מן השמיים, אותות, מופתים, ניסים, ניסים ונפלאות. אפילו שאנחנו היינו משוקעים, הקדוש ברוך הוא מגלה את אהבתו בחסד גמור. לעומת זאת, חודש אייר זה חודש שהוא בניסים של התערותא דלתתא, נכון? לכן יש לנו את פסח שני שהוא בא מתוך הבקשה מלמטה, ולכן יש לנו את יום העצמאות, את יום ירושלים, הניסים, החגים, התחילה, נכון? תחילת בניין הבית, בית המקדש, נכון? אז הפעולות שלנו. עכשיו, על פניו, מה גדול יותר? חודש ניסן, זה החודש שבו הקדוש ברוך הוא עושה ניסים למעלה מטעם ודעת. חודש אייר זה נסתר כזה, כן? אבל יש באמת בני יששכר מאוד עמוק, מאוד מתוק ויפה, שהוא אומר דבר מאוד מאוד יסודי וחשוב בשבילנו. נחזור קצת לפסח, כן, במעבר בין ניסן לאייר. הוא אומר ככה: יש לפרש הטעם המובא במשנה תורה במצוות אכילת מצה, שבעת ימים תאכל עליו מצות לחם עוני, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים. יש כמה טעמים שהתורה אומרת למצות. אחד, כי בחיפזון יצאת. אומר הרב, והנה מהו הנרצה באכילת מצה לזכר החיפזון? כאילו, מה היה גוואלד כמו החיפזון? אז זה לא היה בחיפזון, נו, שוין, יצאנו ממצרים, מה הגוואלד בחיפזון? זה לא נקודה לכאורה. וגם כפי הנראה מדברי התורה הזאת, הנה חיפזון מעל יוטה, שבח, כן, עושים לזכר זיכרון. אבל, אומר הרב, הנה לעתיד, במהרה בימינו, הבטיחנו יוצרנו, כי לא בחיפזון תצאו. כך אומר הנביא, כי לא בחיפזון תצאו. אלמה, דלאו מעל יוטה הוא החיפזון, כן? יש תיאור הגאולה שלא חיפזון, זה נשמע שכך זה נכון, כן? שהחיפזון הוא לא חיובי, ודווקא כי לא בחיפזון זה נבואת נחמה, כן? כי לא בחיפזון תצאו. אז מה הפשט? כן, או יותר מזה, מביא פה דברי חז"ל במדרש: מי גרם לכם כל הצער הזה? החיפזון שיצאתם, אבל לעתיד לבוא, כי לא בחיפזון תצאו. מדרש מביל. טוב, אנחנו צריכים לקצר, נגיד בקצרה. אבל אם עיני שכל אחד תבין הכל, דיני החיפזון הוא להיות שראה השם יתברך שכבר נשתקעו בתאומת מצרים ב-49 שערי תאומה, ולא היה ממתין השם יתברך עוד כרגע, היו כבר השם ישמור נופלים לשער ה-50. הכן החיפזון היה שלא כסדר, כי היה הכרח, כן? אני אומר בקצרה, בשביל להוציא אותם. והנה הדבר נעשה שלא על ידי מעשינו, על כן לא נתקיים הדבר רק לשעה. ותכף למחרת היום מתחילים לספור דרגה עד שזוכים, כן, לבעצם מתן תורה. והנה, אם היות הנס הוא מופלא מאוד, אם כל זה יותר טוב היה, אם כל זה יותר היה טוב לנו, אם היינו ראויים שתהיה גאולה על ידי פעולת מעשינו הטובים, בהתערותא דלתתא, אז היה מתקיים ההערה הוא לעולמי עד. וזה שהבטיחנו יוצרנו על העתיד, כי לא בחיפזון תצאו, כי תהיה גאולה על ידי פעולת מעשינו, ותהיה גאולה נצחית לעולמי עד. זה פלא פלאות, כלומר, אומר הרב, הקדוש ברוך הוא בגאולה עתידה לא יבוא ועשה לכם ניסים מן השמיים. למה? כדי שזה פעולה נצחית, גאולה שלמה, זה צריך לבוא מכם. בדיוק הפוך מהמחשבה, כאילו שבית המקדש ירד מהשמיים ואז יהיה נצחי. מהרב, לא הבנתם. אם זה בלעדינו, אז זה לא, זה לא מדרגה שקנינו, זה לא משהו שקנינו בעצמנו, ואז זה הולך, נאבד. דווקא מה שאנחנו קונים על ידי מעשינו, על ידי השתדלות, על ידי תפילה, על ידי מעשה, זה דבר שהוא נקנה לנו קניין נצחי. אז כך שהקדוש ברוך הוא מחזק אותנו, עוד ועוד יהודים שיעלו להר בטהרה, יבנו את הבית הגדול והקדוש, זה הבניין נצחי, בניין עדי עד. הרוע עינינו וישמח ליבנו, וכן יהי רצון לנו אמר אמן.